שני אומר לי, עובדיה, איפה אתה? תעלי מהר על בגדי א', אנחנו נוסעים לבור של חיל אוויר, אנחנו מקבלים תדריך לטיסה של 4 הרקולסים לאנטבה. חיילי צהל המריאו במטוסי הרקולס של חיל האוויר. 3 מטוסים נחתו, ותוך פרק זמן קצר, השתלטו חיילי צהל על שדה התעופה הבינלאומי של אוגנדה. קוראים לי שלמה עובדיה, נולדתי בחיפה. אני היום בן 74. במבצע הייתי הנווט המוביל של 4 הרקולסים. הייתי הנווט של שני, של שיקי, שהוא היה מפקד הטייסת והקברניט של המטוס הראשון. אני באותה טיסה קיבלתי משימה בעצם בלתי אפשרית. חששתי רק אם אני אצליח לראות את המסלול באנטבה. הייתי צריך לכוון בצורה כזאת שאני אצליח לפנות את כל הרעש שיש במסך. לא היה מכשיר ניווט בעולם שהיה יכול לבצע את הדבר הזה. הטייסים מאוד חששו. למה אם אני לא הייתי מגיע בכיוון הנכון, הוא לא היה רואה. מפני שאתה מצליח לראות עם הפנסים של המטוס רק כשאתה קרוב לקרקע ונמצא בדיוק בכיוון של המסלול. אם אני טועה והוא לא מתקן, אנחנו מתרסקים. הנושא של המוות או חשש שיקרה לי משהו, שאני אתרסק או שאני יארג, זה בכלל לא עלה במחשבתי. היה חשוב לי רק לראות את המסלול ולכוון את שני לנחיתה בצורה בטוחה. והצלחתי והוא נחת. והודעתי, מטוס מספר 1 נחת בשלום באנטבה. וביצענו את הבלתי אפשרי לנחות בשדה ללא תאורת מסלול. כוחות צהל חילצו ושחררו הלילה בפעולה מוטסת את בני הערובה מנמל התעופה באנטבה שבאוגנדה. הייתי ממש מאושר. תמיד שואלים אותי, לא קיבלתם מדליה צלש? אז אמרתי, לא, אני לא צריך שום דבר. עצם העובדה שהייתי הנווט המוביל במבצע כל כך מורכב, זה מספיק לי.